פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת פנחס, שנת תשע"ג, פותחת הפרשה בשכר שקיבל פנחס על המעשה שלו של הריגת זמרי בן צלו וכוסבי בצור. אומרת התורה בתחילת הפרשה: וידבר השם אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי אבני ישראל בקנאתי, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. התרגום: יונסון בן עוזיאל כותב כאן שהקדוש ברוך הוא הבטיח לפנחס: ועבדיני מלאך קיים ויחיה לעלמא, אני אהפוך את פנחס למלאך ויחיה לעולם, למבשרה גאולתה בסוף יומיה. הוא יזכה לבשר על הגאולה בסוף ימיו. הכוונה היא שיזכה להיות אליהו הנביא שיבשר על הגאולה. כדברים האלה ממש, כותב כאן בעל הטורים, שלכן כתוב: לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. ידוע לכולם שמי שיסתייעלה לתורה ימצא שבמילה, באות ו' של המילה שלום, הו' קטועה, ישנה ו' קטיעה. כותב הבעל הטורים: ו' קטיעה, כי פנחס הוא אליהו, וכן אליה כתיב חסר ו'. בחמש מקומות כתוב אליהו חסר ו', ובחמש מקומות כתוב יעקב יתיר ו', שנטל יעקב אבינו ו' מאליהו הנביא למשכון, עד שיבוא עם המשיח ויגאל את בניו. וזהו יגל יעקב, ישמח ישראל. מתי יגל יעקב? ישמח. אומר בעל הטורים: ישמח אותיות משיח, שישמח לימות המשיח, ואז יחזיר את הוו, ויהיה אליהו שלם. והשם של אליהו יהיה שלם, לא יהיה נשולח לכם את אליה הנביא, אלא את אליהו הנביא, ואז שמו יהיה שלם. ושלום בגימטריה זהו משיח. אלה הדברים שכותב בעל הטורים כאן בפרשה. אנחנו רק פתחנו בדברים האלה, משום שבדרך כלל פרשת פנחס בשנה פשוטה היא הפותחת את שלושת השבועות. בשנה מעוברת הפרשה פותחת היא פרשת מטות. אמנם להפטרה, אנחנו נקרא בעזרת השם את ההפטרה של פרשת מטות, לא את ההפטרה של פרשת פנחס, כי אנחנו מתחילים עכשיו תלתא דפורענותא. והראשונה של הפורענות זה דברי ירמיהו, ההפטרה של פרשת מטות, זאת ההפטרה שנקרא בשבת זו. וההתחלה, שאנחנו מתחילים את תלתא דפורענותא, מתחילים בפרשת פנחס, כי פנחס הוא אליהו הנביא והוא יבשר על הגאולה. ולכן אנחנו מתחילים דווקא בפרשה הזו, פרשת פנחס, לומר לנו שהתקווה שלנו, שהקדוש ברוך הוא באמת ישלח לנו כבר את אליהו הנביא לבשר לנו על הגאולה עוד לפני בואו של משיח צדקנו. ולכן הפרשה הזאת פותחת את שלושת השבועות כתשוקה וכרצון וכשאיפה שהקדוש ברוך הוא כבר ישלח לנו סוף סוף את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. אנחנו היום נתמקד בסייעתא דשמיא בנושא של בנות צלופחד. זה הנושא שנעסוק בו היום, חמישה פסוקים של הבקשה של בנות צלופחד, ובזה אנחנו נרחיב בסייעתא דשמיא, להבין את חמשת הפסוקים, את המיקום שלהם, מה כל זה קשור לפרשה שלנו, ואיך הסדר של הפרשה מתקיים. מיד אחרי פרשת פנחס, אחרי השכר שקיבל פנחס, עוסקת התורה בציווי שציווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו למנות את בני ישראל. וידבר השם אל משה ואל אלעזר בן אהרון הכהן לאמור, שאו את ראש כל עדת בני ישראל. מה פתאום למנות אותם? אמנם החומש הזה נקרא בשם חומש הפיקודים, אומרים חז"ל, על שם שני המניינים שהיה לעם ישראל, האחד בתחילת שהותם במדבר סיני בפרשת במדבר, והשני כאן בפרשה. מה פתאום מונים אותם? כותב כאן רש"י: משל לרועה שנכנסו זאבים לתוך עדרו והרגו בהם, והוא מונה אותם לידה מניין הדותרות. משל לרועה שנכנסו לו זאבים לתוך העדר וטרפו כבשים, הוא רוצה לדעת כמה כבשים נשארו. אותו דבר כאן, היה כל כך הרבה נפטרים בחטא הזה בשיטים, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו למנות את בני ישראל. דבר אחר, כשיצאו ממצרים ונמסרו למשה, נמסרו לו במניין. הרי בשעה שהקדוש ברוך הוא הכניס את עם ישראל למדבר, בתחילת פרשת במדבר, מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו למנות את בני ישראל,
באחד לחודש השני, בשנה השנית יצאתם מארץ מצרים, שאו את ראש כל עדת בני ישראל, תמנו אותם. זה בתחילת שנת ה-40. בסיום שנות ה-40, כשמשה רבינו מחזיר את הפיקדון, אם הוא מחזיר את הפיקדון, אומר רש"י, לכן נמסרו לו במניין, וכשקרב למות ולהחזיר צונו, מחזירן במניין. אז לכן תחילת המניין הוא בתחילת ה-40 שנה, וסיום המניין הוא בסוף ה-40 שנה. אלה הפסוקים של הציווי שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו למנות את בני ישראל. מיד לאחר הציווי על מניין בני ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, לאלה תחלק הארץ. לאלה האנשים האלה שמנית עכשיו במניין האחרון, תתחלק הארץ. לרב תרבה נחלתו ולמעט תמיד נחלתו, איש לפי פקודיו יותן נחלתו. אבל הארץ הזאת תחולק בגורל, אך בגורל יחלק את הארץ לשמות מטות אבותם ינחלו. אומרת התורה בסיום העניין, ובאלה, באותם האנשים שמנית, לא היה איש מפקודי משה ואהרון הכהן אשר פקדו את בני ישראל במדבר סיני. כל המניין הזה שעכשיו אתה מונה, לא נשאר אף אחד מהמניין הראשון שמופיע בפרשת במדבר. למה? כי כולם מתו באבון המרגלים. אז אם כולם מתו, כל ה-600,000 שנמנו בפרשת במדבר, מכל אלה לא נשאר אף אחד. כי אמר השם להם, מות ימותו במדבר. הקדוש ברוך הוא ציווה שכל אלה שהוציאו דיבה רעה לארץ, הקדוש ברוך הוא אמר שימותו במדבר, ולא נותר מהם איש, כי אם כלב בן יפונה ויהושע בן נון. רק שני אנשים נשארו מאותם אנשים שהיו במדבר, במניין הראשון, שני אנשים, כלב בן יפונה ויהושע בן נון, יען שלא הוציאו דיבת הארץ רעה, לכן הם זכו להיכנס לארץ ישראל. מה עושים עם ה-15,000 איש שעליהם מדבר תוספות? זו שאלה נוספת, אבל בכל אופן זה מה שכתוב כאן בתורה. שני האנשים האלה, הקדוש ברוך הוא אמר, יען, האנשים האלה לא הוציאו דיבת הארץ רעה, ולכן הם נשארו חיים. מכל הפקודים האלה שנמנו שם, נשארו אך ורק שני האנשים האלה. טוב. כן. נכנסו. טוב. מה שאנחנו רוצים להוציא מכאן, זה רש"י. אומר רש"י, ובאלה לא היה איש מפקודי משה ואהרון הכהן. אומר רש"י, הדגש הוא על איש, אבל על הנשים לא נגזרה גזרת המרגלים. נשות ישראל לא נגזרה עליהם הגזרה, לפי שהיו מחבבות את הארץ. נשות ישראל חיבבו את ארץ ישראל. למה? האנשים אומרים, ניתנה ראש ונשובה מצרימה. עם ישראל רוצה לחזור בחזרה למצרים, והנשים אומרות, נא לנו אחוזה. לכך נשמחה פרשת צלופחד לכאן. אתה יודע למה נשמחה פרשת צלופחד לכאן? כי כאן מנו את בני ישראל, מי נשאר מי לא נשאר, אז כל אלה שהיו בגזרה הראשונה לא נשאר מהם איש. מי נשאר? רק כלב בן יפונה ויהושע בן נון, זה הגברים. אבל הנשים, כולם נכנסו לארץ ישראל במפורת יוסף. 600,000 אלמנות נכנסו לארץ ישראל, והגברים מתו, ומילא כולם נכנסו לארץ ישראל הנשים, ולכן הדגש הוא ואלה לא היה איש מפקודי משה ואהרון הכהן. טוב. תעשה חשבון כמה גברים היו. לפי זה היה נשים. כן? טוב. לא הבנתי. היה להם נשים, מה זאת אומרת? למה מעט? נכון, אז זה כל אישה, לא כל אדם כזה היה נשוי, לא? אז הם נכנסו, גם הגברים נכנסו. שם גם הגברים וגם הנשים. למה לא? נו, אז מה קרה? גזירה הייתה מבני 20 עד 60. מי שהיה בהוצאת הדיבה היה מעל גיל 60, נשאר במדבר עד גיל 100 ונכנס לארץ ישראל בגיל 100. ישר קצבת זקנה, ביטוח לאומי. טוב, מה שנוגע אלינו, מה שאנחנו רוצים בעזרת השם להרחיב, הוא דברי מדרש, מדרש רבה, פרשה כ"א אות י'. אותו הדור היו הנשים גודרות מה שאנשים פורצים. המדרש מדבר בשבחן של נשות ישראל. אותו הדור היו הנשים גודרות מה שאנשים פורצים, שכן אתה מוצא, שאמר להם אהרון, פרקו נדמי הזהב אשר באוזני נשיכם, ולא רצו אנשים, אנשים לא רצו לתת את הנזמים, ומיחו בבעליהם, שנאמר והתפרקו כל העם את נזמי הזהב, הם לקחו את זה בחוזקה, והאנשים לא השתתפו עמהם במעשה העגל, שהרי נאמר ואישה בכל אלה,
לא מצאתי, אף אישה לא אמרה אל אלוהיך ישראל. וכן במרגלים, שהוציאו דיבה, וישובו ויעלינו עליו את כל העדה, ועליהם נגזרה גזרה שאמרו לא נוכל לעלות, אבל אנשים לא היו עמהם בעצה, שכתוב למעלה מן הפרשה, כי כה אמר השם להם, מות ימותו במדבר, ולא נותר מהם איש, כי אם קלה בן יפונה, איש ולא אישה. רק אנשים לא זכו, אבל נשים נכנסו. עד כאן דברי המדרש. אומר המדרש, אבל אנשים קרבו לבקש נחלה בארץ, לפיכך נכתבה פרשה הזו סמוך למיטת דור המדבר, שמשם פרצו האנשים וגדרו הנשים. כל אחד שואל את עצמו מיד שאלה על המדרש. המדרש אומר לך שעם ישראל חטא בעגל, נשים לא חטאו. שנאמר, ואישה בכל אלה לא מצאתי. אף אישה לא נתנה את הנזמים שלה מרצון. לא את הנזמים ולא את התכשיטים. מה שהבעלים לקחו בכוח לקחו. עד יש לך סימן שכל נשות ישראל הן צדיקות, אף אחד לא היה בחטא העגל. בחטא המרגלים, כל הגברים בחו בלילה הזה. נשים לא בחו. נשים אמרו, משה רבינו אומר שהארץ הזאת טובה, טובה הארץ מאוד מאוד, הם סומכים עליכם משה רבינו. אף אחד לא בחה, אף אישה לא בחתה, כולם היו. אומרים חזל, דע לך, אבל כאן נשים חיבבו את ארץ ישראל. מאיפה יודעים שהם חיבבו? שהרי בנות לא צלופחד אומרות, נא לנו נחלה, זה מה שכתוב. הם ביקשו נחלה, אומר רש"י, הם ביקשו נחלה, סימן שהם רוצות את ארץ ישראל. האנשים אומרים, ניתנה ראש ונשוב המצרימה. והאנשים אומרות, נא לנו החזל. אומרים חזל, מכאן שאנשים חיבבו את ארץ ישראל. כל אחד שואל את עצמו, מכאן ראיה שאנשים חיבבו את ארץ ישראל? מי ביקש נחלה בארץ ישראל? חמש נשים ביקשו נחלה. מכאן שבנות צלופחד חיבבו את ארץ ישראל. מה חזל אומרים במדרש? אבל מכאן אתה למד שנשים חיבבו את ארץ ישראל. לכאורה, אין לך מקור שנשים חיבבו, בסך הכל חמש נשים. אז נכון שאתה יכול להגיד, אם החמש חיבבו, אז יכול להיות שגם 600,000 חיבבו. אבל אין לך ראיה, בחטא העגל, אף אישה לא נתנה נזמים. בחטא המרגלים, אף אישה לא בכתה. אבל מאיפה יודע שנשים חיבבו? זאת השאלה המתבקשת מדברי חז"ל. בא רש"י בפסוק לאחר מכן וכותב תוספת. אומר רש"י, ותקרבנה בנות צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, למשפחות מנשה בן יוסף. ואלה שמות בנותיו, מחלה, נועה וחוגלה ומלכה ותרצה. שואל רש"י שאלה עצומה, אומר, אני לא מבין. אם כתוב ותקרבנה בנות צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, אז כתוב לך שהוא מנשה. של מי היה מנשה? מנשה היה בן של יוסף. אז למה צריכה לחזור ולכתוב למשפחות מנשה בן יוסף? או שתכתוב בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, בן יוסף. אז תכתוב את כל הסדר. אתה יכול כבר להמשיך בן יעקב ולגמור את כל הסריה. לא, הוא נעצר במנשה. פתאום הוא חוזר ואומר למשפחות מנשה בן יוסף. למה אתה צריך לכתוב את זה מחדש למשפחות מנשה בן יוסף? אומר רש"י. ולמה נאמר? ולא כבר נאמר במנשה, אתה יודע שמנשה הוא בן של יוסף. אלא לומר לך, יוסף חיבב את הארץ שנאמר ועליתם את עצמותיי, ובנותיו חיבבו את הארץ שנאמר תנה לנו אחוזה, וללמדך שכולם היו צדיקים. כל הסריה הזאת, צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה ליוסף, כולם צדיקים. למה? שכל מי שמעשיו ומעשי אבותיו סתומים, הוא פירט לך הכתוב באחד מהם ליחסו לשבח, הרי זה צדיק בן צדיק. ואם זה להפך, זה צדיק בן רשע, זה רשע בן רשע. אלה הדברים שכותב רש"י. רבותיי, היינו רוצים להבין מה רוצה כאן רש"י הקדוש, מקור הדברים זה ספרי, לנסות להבין מה רוצה רש"י. רש"י כותב, יוסף חיבב את הארץ, הבנות שלו חיבבו את הארץ. מה הראיה שיוסף חיבב את הארץ? כי יוסף ביקש ועליתם את עצמותיי מזה. אז מה הראיה שהוא חיבב את הארץ? מה הראיה? אומרת הגמרא במסכת כתובות דף קי"א, אומרת הגמרא, יעקב אבינו אמר ונשאתני ממצרים וקברתני בקבורתם. יעקב אבינו מבקש מיוסף שיקח אותו לקבורה במערת המכפלה. אומרת הגמרא בכסובי דף קי"א, אומר רב קרנק דברים בגו, יודע היה יעקב שצדיק גמור היה. הוא ידע שהוא צדיק גמור. אם מתים בחוץ לארץ חיים, אם המתים שבחוץ לארץ עתידים לקום בתחיית המתים, למה הטריח את בניו לקחת אותו לקבורה במערת המכפלה? אם מתים שבחוץ לארץ לא קמים בתחיית המתים, אז הוא מבין שהוא רוצה לקום בתחיית המתים, הוא בא לארץ ישראל. אבל אם הם קמים לתחיית המתים, למה הטריח אותם?
אומרת הגמרא, שמה לא יזכה למחילות. הוא לא יזכה לגלגול מחילות, יצטרך לחזור בגלגול, הוא לא רצה. אז לכן הוא לא ידע אם הוא יחזור בגלגול מחילות, לכן הוא ביקש שהוא נסתן עם מטריים, הוא כבר תני בקבורתה. כיוצא בדבר, אומרת הגמרא, אמר יוסף, וישבה יוסף את בני ישראל, פקוד יבקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה, אמר רב חנין, הדברים בגו, יודע היה יוסף בעצמו שצדיק גמור היה. אם מתים חיים בחול, אם מתים בחול עתידים לחיות, דיינו שיש חיית המתים בחול, למה התריח יוסף את אחיו לנוסו 400 פרסה? בשביל מה הוא התריח את האחים שלו? לסחוב אותו 400 פרסה, בשביל מה הוא עשה את זה? אלא, אומרת הגמרא, שחשש שמא לא יזכה לגלגול מחילות, הוא לא יזכה לגלגול מחילות, ואז הוא יצטרך להיכנס בנשמה שלו בגלגול במישהו אחר, וזה הוא לא רצה. יוצא מכאן שלמה יוסף ביקש להיקבר בארץ ישראל? בגלל שהוא חיבב את ארץ ישראל? אומרת לך הגמרא, למה הוא ביקש להיקבר בארץ ישראל? אם היו אומרים לו שהוא יזכה לגלגול מחילות, הוא אומר, תקברו אותו במצרים, שימה להטריח את כולם. אז מה מביא רש"י מביא בשם הספרי? שמכאן אתה לומד שיוסף חיבב את הארץ, למה? כי הוא ביקש להיקבר בארץ ישראל. מה ראיה? הוא ביקש להיקבר בארץ ישראל, כי הוא לא ידע אם הוא יזכה למחילות או לא. ככה אומרת הגמרא במסכת כתובות, דף קי"א. אם היינו אומרים, אם שיעקב היה קבור במצרים, ויוסף היה אומר, אני, למרות שאבא שלי קבור במצרים, אני לא רוצה להיקבר במצרים. אני רוצה להיקבר בארץ ישראל, אז יש לך ראיה שהוא חיבב את הארץ. אבל גם אבא שלו קבור בארץ ישראל, גם הסבא שלו וגם האלתר זיידה שלו, הסבא רבא שלו, כולם קבורים במערת המכפלה, אז למה שיהיה קבור במצרים? איפה אתה רואה כאן שהוא חיבב את ארץ ישראל, מזה שהוא אמר ועליתם את עצמותיי, מה ראיה? או כמו שהגמרא בכתובות אומרת שהוא לא ידע אם הוא יזכה למחילות, חוץ מזה, בגלל שאף אחד לא קבור שם, הוא לא רצה להיות קבור לבד. זאת השאלה המתבקשת על דברי הספרי. שאלה נוספת, כותב הספרי, ומכאן שבנות, בנות צלופחד חיבבו את הארץ. מאיפה יודעים שהם חיבבו את הארץ? שהם אמרו, תנה לנו אחוזה, הם רוצות אחוזה בארץ ישראל. סימן שמחבבות את הארץ. רבותיי, זה סימן שמחבבות את הארץ? אם על כף המאזניים מציעים להם הצעה, יש אפשרות לקבל 3 דונם במנהטן, ב-47 סטריט, 3 דונם, ולעומת זה 3 דונם בבאר שבע, רוב הדלת. בבקשה, מה אתם בוחרות? משה, אין מה לדבר, לא רוצה מנהטן, תן לי רוב הדלת. רוב הדלת, אין שום בעיה. רוב הדלת באר שבע, 3 דונם, 30,000 דולר. 3 דונם בניו יורק ב-47 סטריט, 300 מיליון דולר. אם זרקו 300 מיליון דולר, עדיפו 30,000 דולר, שמע, מחבבות את ארץ ישראל חזק. בכסף שאתה מוכר 3 דונם במנהטן, אתה יכול לקנות 0.5 באר שבע. נו, הם זורקות, אתה אומר, לא רוצה ניו יורק, רוצה באר שבע. אומר, תשמע, מחבבות את ארץ ישראל. מה אתה מילי ראה, מחבבות את ארץ ישראל? מה מחבבות? כולם נכנסים לארץ ישראל, אין שום אופציה על כף המאזניים, מחלקים את ארץ ישראל, תנו לנו נחלה, למה לא? לקבל 4 דונם באר שבע, למה לא? כולם מקבלים, למה שלא נקבל? מאיפה מביא הספרי ראיה? שבנות לופחד מחבבות את הארץ, לכאורה אין פה שום מקור שבנות לופחד מחבבות את הארץ. מה? אבל לא התחתנו. אם היו מתחתנות, אבל לא התחתנו. כרגע מונח על כף המאזניים מה? אין להם שום ברירה. עם מה? איפה נחלה? במשפחת חפר. משפחת חפר, היו מסופחות לאיזשהו מקום, משפחת חפר. בא עמק הנציב על הספרי ואומר תשובה, הרי נחלת סיחון ואו כבר נכבשה. אם נחלת ואו סיחון ונכבשה, אז כבר עבר הירדן היה בידיים שלהם. בעבר הירדן הולך משה רבינו להושיב את חצי שבט המנשה. אומר הנציב, זאת אומרת שהיה להם אופציה, או עבר הירדן נחלה יותר גדולה, או בארץ ישראל נחלה מוקטנת יותר, כי בעבר הירדן השטחים כמה שאתה רוצה אתה מקבל. העדיפו בנות צלופחד נחלה בארץ ישראל על פני עבר הירדן. בזה שהם העדיפו לקבל את ארץ ישראל ולא עבר הירדן, זה פירוש הדבר שבנות צלופחד חיבבו את הארץ. אלה הדברים שכותב עמק הנציב על הספרי, וכאין זה כותב החתם סופר, שלכן הם ביקשו נחלה בתוך אחי אבינו שקיבלו בארץ ישראל ולא בעבר הירדן. כך כותב גם החתם סופר. בספר ליקודי יהודו הוא כותב שאשתו של אספסמס, עליה שלום, שכבה באיזשהו מקום, הייתה לא הרגישה טוב, הייתה נמצאת באיזה עיירת נופש שם לנוח, והבן שלה
הגאון רבי, האדמו"ר רבי אברהם מוטחה מגור, קרא את פרשת פנחס, וקרא את זה עם רש"י, והוא קרא, שרש"י מביא את הספרי, שבנות צלופחד חיבבו את הארץ. אז שאלה האמא שלו, ככה כלאחר, רב אברהם מוטחה שאלה אותו, מי אמר לך שחיבבו את הארץ? אולי חיבבו את המומנס, אולי חיבבו את הכסף, רצו נחלה? אמר לה האדמו"ר, ברגע אחד, אמר לה הבן שלה, רב אברהם מוטחה מגור, אמר צלופחד מת, הוא השאיר 90 חמורים לובים טעונים מביזת מצרים. השאיר הרבה כסף, לא כתוב שהם באו לשאול את משה רבינו מה לעשות עם הרכוש שהוא השאיר. למה? זה לא עניין אותם בכלל הרכוש הזה, לא עניין אותם. מה עניין אותם? קיבלו נחלה בארץ ישראל, שם הם רצו נחלה. זה סימן, אם לא עניין אותם שם הממון, אם הכסף הזה לא עניין אותם, זה סימן שמה שעניין אותם זה ארץ ישראל. מכאן מביאים ראיה שהחביבות של ארץ ישראל הייתה חביבה בעיניהם של בנות צלופחד. אלה הדברים שכותב הספר ליקוטי יהודה. אנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד על שלושה תירוצים שמצאתי בדברי המפרשים ולנסות מכאן להתקדם הלאה. בספר אמרי שמאי, אומר הספר אמרי שמאי, שהסיבה שהראיה שיוסף חיבב את הארץ זה בגלל סיבה אחרת לגמרי. כתוב במדרש רבה, בדברים רבה, פרשה ב' אות ה', יוסף השתבח בארץ ישראל, לכן הוא נקבר בארץ ישראל. משה לא השתבח בארץ ישראל, לכן הוא לא זכה להיקבר בארץ ישראל. למה? אצל יוסף כתוב, כי גונב גונבתי מארץ העברים. הוא אומר, גנוב גונבתי מארץ העברים, הוא אומר, אני נגנבתי מארץ ישראל. אומרים חז"ל, משום שהודה בארצו, נקבר בארצו. שנאמר, ואת עצמות יוסף אשר העלו מארץ מצרים, קברו בשכם. ואילו משה ששמע את בנות יתרו אומרות, איש מצרי הצילנו מיד הרועים, וגם דלו דלה לנו, ישמע משה רבינו שהם קורות לו איש מצרי, אתה להגיד, אני לא איש מצרי, אני איש עברי. היות והוא לא אמר שהוא איש עברי, אלא אמר שהוא איש מצרי, אבל הוא לא מיכה בהם, לכן הוא לא זכה להיקבר בארץ ישראל. אלה הדברים שאומר הספר אמרי שמאי. אז הוא לא מביא מה שהספרי מביא, אלא הסיבה שהראיה שיוסף חיבב את הארץ, מזה שהוא אמר, כי גנוב גונבתי מארץ העברי. בספר סוכת דוד של הרב דוד קוויט, הוא כותב, שיוסף יכל להיות קבור במצרים, היו עושים צרמוניה גדולה מסביב לקבר שלו. זה הופך להיות קבר מרכזי, כולם היו עולים לרגל. על הקבר היה כתוב, הנה זה האיש הזה, הציל את מצרים מחפת רעב, הביא עליהם 7 שנות צובע ואחרי זה שנות רעב, הציל את מצרים מתהום כלכלי. ועל ידי זה היה המקום הזה מקום מפואר מאוד, כמו שעושים למלכי מצרים. יוסף ויתר על הכל, אמר לא רוצה שום דבר. רוצה להיות קבור בשכם. הוויתור הזה מלמד שיוסף חיבב את ארץ ישראל. כך כותב בספר סוכת דוד. מצאתי בספר לוויית חן, הוא מביא זוהר. פשוט מצמרר מה שכתוב בזוהר. אני אקריא בפניכם, ולא להוסיף על זה, ואני לא יכול אפילו להסביר מה כתוב בזוהר. כותב הזוהר פרשת תרומה, עמוד קמ"א, עמוד ב'. כותב הזוהר בתרגום ללשון הקודש. אדם שמת, ויצא נשמתו בחוץ לארץ הקדושה, אדם שמת בחוץ לארץ, הגוף נטמע ברוח התומה של חוץ על הארץ, ורוח התומה ההיא נשאב ונשאר בתוכו עד שנרכב ונתקל הגוף באפר. תומעת זוהמה חוץ על הארץ נכנס בגופו של האדם, והזוהמה הזאת של תומעת ארץ העמים לא משתחררת עד אחר עיכול בשר. וגוף שכזה, כותב הזוהר, שנשאה בו רוח תומה, מעלים אותו להיקבר בארץ הקדושה? אדם כזה עם תומת ארץ העמים מביאים אותו פה לקבורה? ועליהם נאמר, כותב הזוהר, ותמור ותתמו את ארצי. לחיות אתם חיים בלוס אנג'לס, שם אתם אוכלים את כל הזבל. פה אתם באים להיקבר, להיקבר אתם תיקברו שם איפה שאכלתם, אומר הזוהר. דובר נוירו, אומר הזוהר, יוסף הצדיק, אף על פי שלא שלטה על גופו שום טומאה, כי יוסף הצדיק רוח הטומאה לעולם לא נכנסה בו, לא בחייו ולא במותו. ואף על פי שנשמתו יצא ברשות אחרת בחוץ על הארץ, הוא הרי מת במצרים, לפי שלא נמשך בחייו אחר רוח הטומאה, היה ראוי להעלות את גופו לארץ ישראל בשלמותו. אם הוא ככה שלא שום רוח הטומאה לא נספגה בו במצרים, היה ראוי להעלות אותו עם הגוף ועם הבשר להיקבר בארץ ישראל. ועם כל זה, לא רצה יוסף שיעלו את גופו
דהיינו בשרו, להיקבר בארץ הקדושה. לפי שחשש יוסף לכבודה של ארץ ישראל, אני שהייתי במצרים, אני אבוא להיקבר פה, בשום פנים ואופן לא. לכן אמר שלא תביאו אותי לארץ ישראל, עד מתי שיקלה הבשר שלי, והפוך להיות עצמת, עצמות, שנאמר ועליתם את עצמותיי מזה. אומר הספר, לבייתכן, עכשיו תבין, מה פירוש הדבר? יוסף חיבב את הארץ, שאמר ועליתם את עצמותיי. אם הוא היה אומר ועליתם את גופי, זה סימן שהוא לא חיבב את ארץ ישראל. אף על פי אומר הזוהר שיוסף לא דבקה בו אטומה, אבל באותו רגע שהוא אומר ועליתם את עצמותיי, למה אתה אומר עצמותיי? הרי אצלך בבשר לא נדבק מטומאת ארץ העמים. אומר יוסף הצדיק, נדבק, לא נדבק, לא רוצה שהבשר שלי יגיע לארץ ישראל. אני רוצה שהבשר יגיע ככה שהוא יתקלה ויבוא רק עצמות. וזה לכבודה של ארץ ישראל. אם ככה אומר הזוהר, על פי זה מובן טוב מאוד מה שחזל אומרים. מאיפה לומדים שיוסף חיבב את ארץ ישראל, שנאמר ועליתם את עצמותיי ולא את בשרי. אלה הדברים שכותב הזוהר עם הביור הנפלא של הספר לבייתכן. אז כולם שואלים שאלה, הרי ידוע שחנתו את יוסים, כתוב הרופאים חנתו את יוסף, וחוץ מזה כתוב שהרי התמינו אותו בתוך הנילוס. אז נשאלת השאלה, אז איך יכול להיות שהבשר שלו יתקלה אם חנתו אותו הרופאים? זאת לא כל כך שאלה, בגלל שאם יוסף מבקש שיעלו את עצמותיו, אז הקדוש ברוך הוא עושה רצון צדיק. כמובן שאם החידה הגיעה מחוץ לארץ שלם, אז ודאי שיוסף יכל להגיע שלם. יוסף בצדקותו, ודאי שאין לו את הבעיה. אלא מה? היות והוא ביקש ועליתם את עצמותיי, מבחינת קדושת ארץ ישראל, אז הקדוש ברוך הוא עושה רצון צדיק, כדי שיהיה לאחד להכריח עד כמה חיבתו בארץ ישראל. אם כך מצאנו שלוש תשובות, מה פתאום, איפה רואים שיוסף הצדיק חיבב את ארץ ישראל? אנחנו רוצים ללכת לשאלה הבאה. מה? לא שמעתי. מה יש תומה? לא? אין, כתוב, זה מה שאומר הזוהר, התומה נמצאת רק בבשר ולא בעצמות. הרב, אני מקריא זוהר. לא הייתי מקובל, הייתי יכול לענות לך. אני רק יודע לקרוא מה כתוב, גם זה בקושי. רק מקריא מה כתוב, ועל פי זה יש לנו ביור נפלא. טוב, אם ככה בסייעתא דשמיא, הגענו לשלב הבא. באים רבותינו ואומרים לנו, בנות צלופחד חיבבו את הארץ. עד עכשיו שאלנו, איפה יוסף חיבב את הארץ? אמרנו, יוסף חיבב את הארץ, או בגלל שהוא אמר, כי גנוב גונבתי מארץ העברים, או בגלל שהוא לא רצה להיקבר כמו מלך במצרים, או בגלל שהוא ביקש לעלות עצמות ולא בשר. השאלה הבאה שנשאלת היא, מאיפה יודעים שבנות צלופחד חיבבו את הארץ? אולי אם היו סוחרות נדלן, רצו נחלה בארץ ישראל, כי מחלקים נחלות, למה לא לקבל? מי אמר לך שהן חבבות את ארץ ישראל? איפה קנה? בשכם? הוא לא קנה, אבא שלו קנה. אבא שלו קנה את שכם, כן, נו. אז מה? למה? למה? אם קנית את זה, אתה חייב להשתמש? אתה מכיר את הסיפור על אחד שקנה לאשתו, היה לה 10 שנות נישואים, הוא קנה לה מתנה. לא יודע מה מתנה הוא קנה לה, הוא קנה לה קבר. הוא בא, מביא לפתק, קניתי קבר. היא נבלה 10 שנות נישואים, קנה לה קבר. הגיע 11 שנות נישואים, אומרת, נו, מה קנית לי עכשיו? הוא אומר, עד שלא תשתמשי במתנה הראשונה, לא קונה לך מתנות. טוב. זה שהוא קנה לה לא חייב להיקבר שם. טוב. בכל אופן, בוא נגיע אל המטרה המרכזית שרבותינו מלמדים אותנו. אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא לעמוד על שני פסוקים כאן ולנסות להבין את עומק הדברים, כי יש כאן דברים נפלאים בשני הבקשות של בנות צלופחד. אומרת התורה, ותעמוד נא לפני משה ולפני אלעזר הכהן ולפני הנשיאים וכל העדה פתח אוהל מועד. שואל כאן רש"י, אם משה רבינו לא ידע, אז מה, הלכו לאלעזר הכהן? אם אלעזר לא ידע, הלכו לנשיאים? אם הם לא ידע, הוא הלך לכל העדה? מה הסדר פה? אומר רש"י כאן במקום, סרס המקרא, כמו שכתוב בחז"ל. מה זה סרס המקרא? ההפך הוא. קודם כל הלכו לשרי עשרות, אחרי זה הלכו לשרי מאות, אחרי זה שרי אלפים, אחרי זה הלכו לנשיאים, אחרי זה הלכו ללעזר, אחרי זה באו למשה רבינו, ואחרי זה משה הקריב את משפטן. אותו דבר כתוב במדרש רבה, פרשה כ"א, אות י"ב, ריש לקיש אמר, יודע היה משה את הדין, אלא באו לפני שרי סירות תחילה, ואמרו, שאלו אותם את ההלכה, אמרו, אנחנו לא יודעים. הלכו לשרי 50, שרי 50 לא ידעו, הלכו לשרי מאות, שרי אלפים,
אחרי זה באו למשה. אמר משה רבינו, אם אף אחד לא יודע, אני אתול את הגדולה לעצמי, לפיכך ויקרב משה את משפטן. זאת אומרת, הפי מה שכתוב, הסדר היה הפוך. קודם כל הפנו לשרי 50, אחרי זה מאות אלפים, עד שהגיע למשה רבינו. טוב. באברבנאל כתוב לא ככה. באברבנאל כתוב שקודם הם באו לפני משה, כמו שכתוב כמה פסוק, ותעמודנה לפני משה. באו לפני משה, אמר למשה, מה אתם באות אליי? יש סדר. תשאלו קודם כל את שרי 50, אחרי זה שרי מאות, את הדבר הקשה יביאו אליי. אומר אברבנאל, הסדר הוא נכון. ויקרבו ותעמודנה לפני משה, קודם הם באו אליו, ומשה שלח אותם אל שרי ה-50, ולכן הסדר ישתנה. אבל דבר ראשון, הם באו לפני משה. מה הם רוצות? אבינו מת במדבר, והוא לא היה בעדה, בתוך העדה הנועדים על השם בעדת קורח. כי בחטא מת, ובנים לא היו לו. סיפור כל כך ארוך. מה אתם מספרים סיפור? אבא שלנו, עוד לפני השוחד דברים, מה הסיפור? אבא שלנו מת, אין בנים, אנחנו רוצות נחלה. מה זה משנה אם הוא מת במדבר? למה חשבת שהוא מת בערי הימלאיה? נמצאים במדבר, אז הוא מת, ודאי שהוא מת באיזשהו מקום. אז אבא שלנו מת, זה השאלה. הוא מת בלי בנים, יש רק בנות, אז השאלה, אבא שלנו מת, יש רק בנות, ורוצים נחלה? לא, יש להם הקדמה. אבא שלנו מת במדבר, והוא לא היה בעדת קורח, כי בחטא מת, ובנים לא היו לו. למה היא גרה? בשביל מה כל הסיפור הזה? באים רבותינו ואומרים שאלה, שואל את זה הרמב"ן במקום, אומר, אני לא מבין. שואל הרמב"ן, לשם מה עריכות הדברים האלה? תאמרנה, אבינו מת במדבר, ובנים לא היו לו. כן, היה ראוי לאמר. זה המילים שצריכים לאמר, מה כל הנאום הזה? אומר הרמב"ן, דבר אחד הם היו צריכים להגיד, שאבא שלהם לא היה בעדת קורח. את זה הם חייבים לומר. למה, אומר הרמב"ן? לפי שעדת קורח לא היה להם חלק בארץ. לעדת קורח אין חלק בארץ ישראל. אם אין חלק בארץ ישראל, הם לא יכולים לרשת. לכן הוא חייבים לומר, אבינו לא היה בעדת קורח. בא כאן הספורנו ואומר תוספת. והוא לא היה בעדת קורח, בעדות קורח הוא לא היה. שאם הוא היה בעדת קורח, היה דינם שיאבד ממונם בחרם, שיחרימה משה רבינו. ולכן הם אמרו, לא היינו בעדת קורח. כותב המשך חוכמה, שזה מה שכתוב בחז"ל, בגמור רבו ובסרה, שבנות צלופחת חכמניות היו, היה להם שכל. מאיפה לא יודעים שחכמניות היו? הם ידעו שברגע שהאדם מת מדין הרוגי מלכות, הרכוש שלו הולך למלך. אם אדם מת בתור הרוגי בדין, הרכוש שלו הולך ליורשים. הם באו ואמרו, אבינו לא היה בעדת קורח, כי בעדת קורח משה רבינו דן אותם בדין הרוגי מלכות. משה רבינו פסק את זה בתור מלך, אז הרכוש הולך למלוכה. אבל אבא שלנו מת בחטאו, אז הוא הרוגי בדין. עם הרוגי בדין אנחנו יורשות. כך כותב המשך חוכמה להראות את החוכמה של בנות צלופחד. מה כן אבא שלהם עשה? הוא לא היה בעדת קורח, הוא בחטא עומד. מה היה החטא שלו? מביאה הגמרא במסכת שבת שתי דעות. רבי עקיבא אומר מקושש היה. מקושש, כתוב כאן אבינו מת במדבר. ובפרשת שלח, בשעה שהיה כתוב שיצא איש אחד במדבר לקושש, אומרים חז"ל, במדבר במדבר, מכאן שצלופחד היה המקושש. המקושש היה צלופחד. כתוב כאן, ויהיו בני ישראל במדבר, וכאן כתוב אבינו מת במדבר, מכאן שצלופחד היה המקושש. רבי יהודה אומר לא ככה. הוא היה מן המעפילים. מיד לאחר שמשה רבינו אמר את דבר השם, שכל מי שבכה בלילה הזה, וכל מי שלא רוצה להיכנס לארץ ישראל, בכה שהוא לא רוצה לא ייכנס לארץ ישראל, אומרת התורה מיד אחרי זה, בבוקר הם קמו, ויעפילו ויעלו הרה. הם רצו לעלות להר. אומר להם משה, בשביל מה אתם עולים? לא תצליחו. אף על פי כן הם עלו, עלו, באו הכנענים והמלאקים, ויקום ויחתום עד החורמה. אומר רבי יהודה, הוא היה מן המעפילים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר רבי יהודה, הוא היה מן המעפילים, לא המקושש. מצאתי בזוהר, מביא אותו גם המאור בשמש וגם הצרור המור. הזוהר כותב, הוא היה לא מן המעפילים ולא מן המקושש. הוא היה מנשוכי הנחשים, אותם אלה שדיברו כנגד משה רבינו וכנגד הקדוש ברוך הוא. הם אמרו, קצנו בלחם הקלוקל, הקדוש ברוך הוא שלח להם את הנחשים השרפים, והיכו אותם. הוא אומר, מזה נפטר קורח, זה מה שכתוב. אומר הזוהר, זה מה שכתוב, אבינו מת במדבר. למה הדגשה במדבר? במדבר מלשון דיבור. אבינו מת באבון הדיבור, היות והוא דיבר בהשם בבך, והקדוש ברוך הוא שלח נחשים שרפים, לכן הוא מת, לא מקושש ולא מעפילים.
אומר הספר צרור עמור, תראה איזה טעמי מקרא יש על אבין עומד במדבר. יש זרקה מונח סגול. על אבינו יש זרקה. זרקה זה כמו סימן שאלה הפוך. מונח סגול. אומר הצרור עמור, למה יש זרקה על אבינו? הזרקה אומר זה בצורה של נחש. נחש מתפתל. הוא בא לומר שטעמי המקרא עשו על זה זרקה, כדי לומר לך שצלוף חד מת באבון הנחשים השרופים. כך כותב הצרור עמור רבי אברהם סבא, להסביר את טעמי המקרא שנמצא על המילה אבינו. טוב. אנחנו ניקח את השיטה שאותו צלוף חד היה מקושש. אפשר ללכת גם עם המעפילים, אבל ניקח את השיטה של המקושש, זה יביא אותנו אל התכלית שאנחנו רוצים להגיע. אומר התרגום יוינוס בן עוזיאל, כשהיו ישראל שרויים במדבר, גזירת שבת נודעה להם. הקדוש ברוך הוא במראה אמר להם, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אומרים חז"ל בפרשת בשלח, מה זה שם שם לו חוק ומשפט? ניתן להם שבת, דינים, כיבוד אביהם, פרה אדומה. שבת ניתן להם במראה. אם שבת ניתן להם במראה, הם ידעו את ציוויה של שבת. אבל עונש מחלליה לא נודע להם. הם לא ידעו שמי שמחלל שבת דינו במיטה. לא ידעו את דינו במיטה. ידעו רק מחלל שבת, צריכים לשמור שבת. אבל מה דני מחלל שבת? אם דינו בסקילה או דינו כבן נוח בחנק? הם לא ידעו. מה עשה? אומר התרגום יונס בן עוזיאל. קם איש מבית יוסף, הגיע צלוף חד מבית יוסף, אמר אלך ואתלוש עצים ביום השבת. ויראו אותי עדים ויספרו למשה, ומשה ישאל את הדין לפני השם. אני אלך ואני אתלוש עצים, יבואו יגידו לי שבס, ואז אני אגידו לי, תשמע, דינך במוות, אני אגיד, יודע אני באף על פי כן, תשאלו את משה מה לעשות, ואז ידעו את הדין של מחללי המות יומת, ובזה יוודע העונש לכל בית ישראל. עד כאן דברי התרגום יונס בן עוזיאל בפרשת שלח. אומר המהרש"ו, על פי זה תבין מה שהם אמרו, כי בחטאו מת, אבינו מת במדבר, והוא לא היה ועדת קורח, כי בחטאו מת. מה הוא בא להגיד כי בחטאו מת? אומר המהרש"ו במקום, התנצלו בזה, בעבור אביהם, ואמרו, כמו שאתה משה רבינו לא ידעת באיזה מיטה ימות, הרי אתה גם שאלת את הקדוש ברוך הוא איך ממיתים אותו. גם זאת הייתה כוונת אבינו, כדי שידעו באיזה מיטה דנים למחלל שבת, וזהו שאמרו, כי בחטאו מת. למה הוא מת? כי הוא רצה לדעת מה העונש שמחלל שבת. דיינו, לא חטא רק כדי שיהיה מת, וידעו כולם באיזה מיטה דנים למחלל שבת. אומר המהרש"ו, כל הכוונה שלו הייתה, כדי למות, כדי שידעו כולם באיזה מיטה הורגים למחלל שבת. אלה הדברים שכותב התרגום יונס בן עוזיאל. בתוספות, במסכת בבא בתרא, קי"ט, דיבור המתחיל אפילו, מביא ירושלמי. צלוף חד התכוון לשם שמיים. מה התכוון לשם שמיים? כיוון שהיו ישראל במדבר, ונגזר עליהם גזרה שלא להיכנס לארץ ישראל, ממעשה המרגלים, אמרו ישראל, שוב אין אנו חייבים במצוות. עם ישראל אמר, מה? נגזר עלינו גזרה, לא נכנסים לארץ ישראל, לא צריכים יותר לקיים מצוות. זהו. אמר צלוף חד, מה פתאום? ודאי שחייבים. אמר צלוף חד וחילל את השבת, כדי שיהרג ויראו כולם שצריכים לקיים את המצוות גם במדבר. אלה הדברים שכותב תוספות במסכת בבא בתרא קי"ט. מה מונח כאן? מצאתי דובור ניפלו ביויסר. בריטבו במסכת שבס. הריטבו במסכת שבס בדף פ"ח מביא את הפסוק והתייצבו בתחתית ההר. גמרא בשבס פ"ח שואלת הגמרא, מה זה והתייצבו בתחתית ההר? מלמד, אומרת הגמרא, שקפה עליהם הר כגיגית, ואמר להם, אם מקבלים אתם את התורה מוטב, ואם לאו שם תהיה קבורתכם. אם אתם מקבלים את התורה טוב, ואם לא שם תקברו. אומר רב אחי בר ינקב, מכאן מודעה רבה לאורייתא. מכאן מודעה רבה, אומר רש"י, מה מודעה? שאם ישאלו אתכם למה לא קיימתם את התורה, תגידו, קיבלנו את התורה באונס, לכן אנחנו לא מקיימים את המצוות. עד מתי זה החזיק מעמד? ממעמד הר סיני עד מרדכי ואסתר. במרדכי ואסתר כתוב, קיימו וקיבלו היהודים, אומרים חז"ל, שם קיבלו את התורה ברצון. יוצא שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם את התורה ואת ההר כגיגית, ומזה יש להם תשובה, מודעה רבה לאורייתא. למה חטאתם? פשוט מאוד, קיבלנו את התורה באונס. כותב הריטבו, אני מקריא, שוודאי שקיבלו את התורה מדעתם ובשמחה, אבל לא קיבלוה, אלא על מנת שינחלו את הארץ. כל קבלת התורה הייתה בשביל ארץ ישראל. למה?
אומר דוד המלך בתהילים, ויתן להם ארצות גויים, ועמל לאומים יירשו, בעבור ישמרו חוקה ותורותה ונצורו. למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל? כדי שנקיים את המצוות בארץ ישראל. למה הוא עשה את זה? לתת להם ארצות גויים, למה? כדי לקיים את המצוות ואת החוקים. יוצא שכל קיום המצוות והחוקים איפה צריך להיות? בארץ ישראל. אומר הריטבו, וזה מה שהקדוש ברוך הוא אמר להם, רבותיי, הם מקבלים אתם את התורה טוב, אם לא, שם תהיה קבורתכם. למה? בשביל מה אני צריך להביא אתכם לארץ ישראל, ושם תגידו שאתם לא מקיימים את המצוות? תגידו עכשיו, בשביל מה צריך להכניס אתכם לארץ ישראל? הרי כל המטרה של הכנסה לארץ ישראל, בשביל מה באה? בשביל לקיים את המצוות. אם אתם לא רוצים לקיים את המצוות, בשביל מה צריך להכניס אתכם לארץ ישראל? לכן הקדוש ברוך הוא הרים על כגיגית, ואמר להם, אם מקבלים את התורה מוטה, ואם לא, אני הורג אתכם חוב, בשביל מה להכניס אתכם לארץ ישראל? אלה דברי הריטבו. אם ככה, אומר הספר שירת דוד, דבר נפלא ביותר. יוצא שאם לא נכנסים לארץ ישראל, זה מה שאמרו האנשים שהיו במדבר. אם כל מה שהקדוש ברוך הוא כפה עלינו הר כגיגית, אם אתם מקבלים את התורה טוב, אם לא אני מוריד עליכם פה את ההר, בשביל מה צריכים להיכנס לארץ ישראל? אם הקדוש ברוך הוא גזר במדבר שלא צריכים להיכנס לארץ ישראל, אם לא צריכים להיכנס לארץ ישראל, אם ככה לא צריך לקיים מצוות, אמר סלופחד, אז בוא נעשה מעשה כדי להוכיח להם, שלמרות שלא נכנסים לארץ ישראל, מצוות צריך לקיים. אחרי שאמרנו נייסה ונשמע, צריכים לקיים מצוות בכל מצב. אמר סלופחד, חילל את השבת, וברגע שהוא חילל את השבת והרגו אותו, ידעו כולם שצריכים לקיים את המצוות גם במדבר. אלה הדברים שכותב תוספות, ואלה הדברים עם התוספת של ביור של הריטבו. רבותיי, אני רוצה לפני שנגיע אל עיקרם של דברים, רק שאלה אחת. 600,000 גברים היו במדבר. 600,000 גברים מבני 20 עד 60. כולם בסייעתא דשמיא נשואים. עם יותר מאישה אחת או לא יותר מאישה אחת, כולם נשואים לפחות עם אישה אחת. אף אחד במדבר לא היה תופעה כזאת שלא היה לו בנים שכרים חוץ מסלופחד. 600,000 איש, לכולם בנים שכרים חוץ מסלופחד? או שסלופחד הוא אחד, היו עוד 5,000. מה אומרים הקהל הקדוש פה? כתוב על נפתלי. אה? על נפתלי לא כתוב בני נפתלי, כי היו שם בעיקר רק בנות. אבל היה לו בנים. היה לו בנים, היה לו הרוב בנות. אבל היה לו בנות, היה לו בנים. היה עוד מישהו שלא היה לו בנים. ודאי ודאי, מה? למה ודאי ודאי? יהושע. חוץ מיהושע, מה? מה זה החוכמה שלהם? מה זה היה תביעה ייצוגית אתה אומר? אז היה בנות, היה עוד כאלה משפחות שהיה להם רק בנות. למה? נראה לך ככה. מה? מה אשר? ברוך מבנים אשר. טוב, אני מקריא לכם רמב"ן. פרשת מסעי בפסוקים האחרונים. ברמב"ן זה פסוק ועדיין. ולא תיסוב נחלה לבני ישראל ממטה אל מטה. כותב הרמב"ן. ייתכן שזולתי בנות צלופחד לכולם היו בנים. כותב הרמב"ן. אומר רמב"ן, ייתכן שלא היו בכל הדור ההוא. הבא בארץ בנות יורשות נחלה, זולתי בנות סלופחד. על כן, כי על כן לא דיברו. מי דיבר? רק אחד דיבר, סלופחד. אומר הרמב"ן, ייתכן שרק הם היחידים שלא היה להם בנים זכרים. לכולם היו בנים זכרים. זה מה שכתוב כאן בדברי הרמב"ן במקום. טוב. בא הספר מגדים חדשים ושואל שאלה עצומה. כתוב בגמרא במסכת שבת דף פ"ט. אומרת הגמורה, ולמה נקרא הר סיני בשם הר פרן? למה קוראים לו הר פרן? למה קוראים להר הזה הר פרן? הלו? מה, עכשיו גמרו אירובין, לא? שבת, אה? כן, למה קוראים לזה פרן? אומרת הגמורה, שפרו ורבו עליה, כך אומרת הגמורה. מה זה שפרו ורבו עליה? יום אחרי מים עד הר סיני, אחרי ששלושה ימים היו פרושים, אומר הקדוש ברוך הוא, ואתם שובו אתם לאוהליכם. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, תחזרו בחזרה לאוהל שלכם. ואתה פה עמוד עם עדי, אתה משה רבינו לא חוזר. אומרת הגמרא, מכאן שכל אחד ואחד מבני ישראל נתעברה אשתו בבן זכר.
חזרו אחרי 9 חודשים ממים עד הר סיני, 600,000 זכרים נולדו בחודש שבט שנה אחרי זה. זה מה שכתוב כאן בגמרא. איפה זה קרה פעם נוספת? אומרת הגמרא בשבת בדף למד. כשנחנך המקדש על ידי שלמה, אומר הפסוק בספר מלכים א', וילכו לאוהליהם שמחים וטובי לב. אומרת הגמרא, לאוהליהם שהלכו ומצאו נשותיהם בטהרה וטובי לב, שכל אחד ואחד יתרבה אשתו בבן זכר. בן פורת יוסף, פעמיים בהיסטוריה. פעם אחת בחנוכת המקדש ויום אחד אחרי מעמד הר סיני. שואל הספר מגדים חדשים, אז איך יכול להיות? כל עם ישראל, הר פרן התעברה נשותיהם במנים שחרים, אחד לא נתעברה אשתו, סוף אחד. איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות דבר כזה? שאלה נהדרת. השאלה הזאת תובה בבן יהוידע. אומר הבן יהוידע, לך יתאחד שלצלופחד לא היו בנים כי אם בנות, והרי כל אחד מישראל ילדה אשתו זכר לאחר מתן תורה. כותב הבן יהוידע, הסגולה הזאת הייתה באותו לילה, ומי שאשתו הייתה פרסה נידה באותו לילה, אז המילה לא התעברה, הסגולה הייתה לאותו לילה. ויתכן על פי זה שיש אצלופחד פרסה נידה, ואם פרסה נידה לכן היא לא ילדה. בא הספר מגדים חדשים, אומר איך יכול להיות? כתוב מפורש בחז"ל, במדרש פרשת תזריע, אני מקריא לכם, אומרים חז"ל, תנחו מסו פרשת מצוי ראשי מנתת, אומר רב לוי, בשו שאויו ישראל במצרים, לא היו רואות דם נידות, שאימת מצרים עליהם. כיוון שהגיעו למדבור, לא רואות נידה, למה שאימא שכינו עליהם. ואנשים קיבלו את התורה תחילה, אם ככה יוצא, שאף אחד לא פרסה נידה, אם אף אחד לא פרסה נידה, אז איך יכול להיות שדווקא יש אצלופחד ובנים לא היו לו? איך יכול להיות דבר כזה? אומר הספר מגדים חדשים, בוא נחזור לרשי בפרשת שלח. אומר רשי, והיו בני ישראל במדבר, אומרים חדל במדבר ממדבר, כאן אמר במדבר וכאן אמר במדבר, סימן שהמקושש הוא צלופחד. אומר רשי, בגנותן של ישראל דיבר הכתוב, למה? שלא שמרו אלא שבת ראשונה במראה, שם הם שמרו שבת, ובשבת שנייה בא זה בחיללם. אז מתי הוא חילל? בשבת השנייה שיצאו ממצרים, עליהם 7 שבתות מימות ינה, 6 שבתות עד מעמד הר סיני, 6 שבתות בראשונה שמרו שבת, בשנייה בא זה בחיללה. מתי צלופחד מת? יותר שצלופחד מת עוד לפני מעמד הר סיני, הוא מת בשבת השנייה שהיו במדבר עוד. אם הוא מת במדבר, סימן שהוא לא היה במעמד הר סיני. יוצא שהוא היחיד שלא היה במעמד הר סיני. אם הוא היחיד שלא במעמד הר סיני, לכן אשתו לא היה לו בנות, כי אם בנים, לא היה לו בנים, כי אם בנות. זאת הסיבה, כיוון שהוא לא היה במעמד הר סיני. אלה הדברים הנפלאים שאומר הספר מגדים חדשים, להסביר את העניין. אבל על איבדי תוספות, שתוספות אומר שכל המקושש הזה היה לאחר חטא המרגלים. איך יכול להיות דבר כזה שאם זה היה חטא המרגלים, אז למה לאשתו לא היה לו בן זכר? אליבא לאלה שאומרים שהוא בכלל היה במעפילים, אם היה במעפילים לא היה לו בנים זכרים. אם אליבא דהזוהר הקדוש שאומר שהוא היה באלה שדיברו על מוישה רבינו ועל הקדוש ברוך הוא, אז למה לא היה לו בנים זכרים? רבותיי, אני רוצה להביא יסוד נפלא שכתוב בה ברב רבי של בחנוכה סטוירו, ופלא מופלא, אבל נוכל בעזרת השם להבין בעניין. כותב הרב רבי של בחנוכה סטוירו, כתוב בגמורה בסנהדרין, אומרת הגמורה, דיברנו על זה בפרשת קוירח, בעמוד ק"י בגמרא במסכת סנהדרין, מביאים חז"ל הפסוק ויקנאו למשה במחנה. אומר חז"ל, מה זה ויקנאו למשה במחנה? מכאן, אומרת הגמרא, מכאן שכל איש ואיש או כל אחד ואחד קינא לאשתו ממשה רבינו. בא קורח והמריד את כולם להביא את נשותיהם להשקות אותם במי סוטה. למי שדוחר, הבאנו את השלה הקדוש. השלה הקדוש אומר שלכן הוא בחר בארון, כדי שלא יוכל צריך להשקות אותם בפרשת סוטה. אומרת הגמורה שכל אחד ואחד בישראל הביא את אשתו להשקות אותה במי סוטה אצל הארון הכהן. טוב, אומר הרב רבי של, יוצא שכולם הביאו את נשותיהם. אם כולם הביאו את נשותיהם, השקו אותם מי סוטה, הלכו הביתה, לא קרה להם כלום. לא קרה להם כלום, סימן שסתם השקו אותם. אומרת התורה במסכת סוטה דף חבב, אומרת הגמרא, ונקטע ונזרעה זרע. מה סתם ביזית את האישה? הבאת אותה להשקות אותה מי סוטה? נשלם לה שכר. מה השכר?
אומרת הגמרא, הייתה יולדת בצער, יולדת ברווח. הייתה יולדת שחורים, יולדת לבנים. הייתה יולדת נקבות, יולדת שחרים. יוצא שכל מי שלא נפקדה אשתו, או שהיא פרסה נידה במעמד הר סיני, אלי בדע בן יוידע, הוא רצה בנים זכרים, יש לו עוד צ'אנס לבנים זכרים. מה הוא עשה? הביא את אשתו להשקות אותה, מייס אותה ממוישה רבינו. השקו אותה, מייס אותה, ממילא עדה שחרים, כי עד עכשיו היה לה נקבות. באות הבנות של צלופחד ואומרות, משה, בוא אני אגיד לך למה לאבא אין בנים. אתה יודע למה לאבא בנים? אבינו מת במדבר. אבי בדע השיטה שהוא היה לפני מה שנתוירה, אז הוא מת במדבר, עוד לפני מעמד הר סיני. אם הוא מת לפני מעמד הר סיני, אז הוא לא זכה לבנים שחרים של הר פרן. אלא מה תגיד? הוא היה בפרשת המפילים. אלא תגיד שהוא היה בפרשת המרגלים. שם היה. השם הוא יהיה בפרשת קוירח. אם היה בפרשת קוירח, אז יכל להיוולד לו בנים, הוא היה מביא את אשתו. אבל אבינו לא היה בעדה הנועדים על הדת קורח. אם הוא לא היה בעדת קורח, אז אם אלה אין לו מה להביא את אשתו. אם אין לו מה להביא את אשתו, אם אלה לא נפקדה בשחרים. אומרת התורה, ובנים לא היה בו. או מהצד הזה, או מהצד ההוא, הם לא נפקדו בנים שחרים. למה? כיוון שבנים לא היו לו, כי הוא לא היה לא במעמד הר סיני, עליבה השיטה הזאת, עליבה השיטה השנייה, הוא לא היה בפרשת קורח, ממילא הוא לא השקע את אשתו, לא התשקע את אשתו, ממילא לא נולדו זכרים. אלה הדברים שכותב הרבי רבי של חנוכה סטוירו, ובספר נוסף, בספר לב אריה, הוא מביא את אותם דברים בדרך צחוץ, אבל חנוכה סטוירו כותב את זה מפורש. רבותיי, מה? מה? מאיפה הבאת את זה? למה יעקב מה? יש לו בנים, נו. בגלל שהוא שתה יין, בירה וקוניאק. ערק. יפה. בסדר גמור. שמע, רעיון טוב מאוד. יש איזה מקור, אבא, למאיפה הבאת את זה? יפה מאוד. שמע, עשית לנו את הערב, רבנו. טוב. רבותיי, בוא נתקדם, חבל על הזמן. אם ככה עכשיו הבנו, יש לנו עכשיו תירוץ. מה בנות צלופחד אומרות? אבינו מת במדבר, והוא לא היה בעדת קורח הנועדים מהשם. כי בחטאו מת, ובנים לא היו לו. יוצא שכל הפסוק הזה בא להסביר למה לא היו לו בנים. א', יש עכשיו תשובה נוספת, כולו שתה לא בירה ולא ערק ולא קוניאק ולא קוקה קולה, אז אם אלה לא היו לו בנים. אבל זה מה שכתוב בחז"ל, הפירוש הזה עוד לא מצאתי, אבל יש כוח לצדיק שהביא לנו גם את הפירוש הזה. מה שנוגע אלינו זה עוד תשובה אחת, ובזה בעזרת השם נוכל להבין. ויקרב משה את משפטה לפני השם. משה רבינו אומר, אני לא דן בזה. למה אתה לא דן בזה? מה כל כך קשה? שואלים מפרשים, מה כל כך קשה? אם אין לו בן, הבת יורשת. ויקרב משה, אני לא יודע. מה כל כך קשה להחליט בפרויקט הזה? אומר רבינו בחיי ושמעתי, שהסיבה שהוא לא נגע בזה, כי הוא הרגיש בזה שוחד דבורי. הוא הרגיש שוחד. מה הם באו ואמרו לו, תשמע, אבינו מת במדבר, הוא לא יבדע את השם הנועדים על קורח, תדע לך. אבא שלנו היה איתך, כל הזמן הוא הלך עם משה רבינו. אתה יודע שהיה לך אופוזיציה וזה, אבל אבא שלנו כל הזמן הלך איתך. אז למה יגרח חלקנו? אומר משה רבינו, ככה מתחיל שוחד דבורי. שוחד דבורי. כתוב על המנחס חינוך שהוא הגיע לעיר אחת, אני לא זוכר את שם העיר, הוא מונה לרב. הוא מונה לרב, ואז ראש הקהל אומר לו, רב, הוא אומר לו, כבוד הרב, אבא שלך היה מסדר קידושין שלי. 45 שנה קודם אבא שלך כאן, סידר לי קידושין. יופי, אומר לו, שיהיה לך מה זה טוב. כמובן שאתה משתום חי בחיים מאושרים ביותר. אחרי יומיים הוא בא לדין תורה, אצל הרב עם עוד מישהו. הוא אומר לו, הרב, רגע, אבא שלי חיתן אותך, נכון? הוא אומר, כן, אז אני לא דן אותך. איפה שאבא שלי חיתן, אני לא דן. אומר לו, למה? אומר, בשביל מה הודעת לי שאבא שלי חיתן אותך? בשביל מה? מה, זה משנה משהו? זה לא משנה כלום, למה? אתה ידעת שעוד יומיים אתה יהיה דיון אצלי, רצית להגיד, תשמע, אתה אבא שלך חיתן אותי, אתה לא יכול לגעת, רצית כבר לסדר משהו, אני לא דן אותך. אם ככה יוצא שאמר משה רבינו, מה אתם מקדימים להקדמות? אבא שלי לא היה בעדת קורח, כי בחטאו מת, אתם רוצים שוחד דברים? שוחד דברים לא מקובל עליי. אומר רבנו בחיי, כך שמעתי, והוא דוחה את הדברים, אומר, אם ככה, אם זאת הייתה הסיבה, היה אפשר להעביר את זה לשרי אלפים, או להדיר את זה למישהו אחר. לדעתו לא זאת הסיבה. אז מה כן הסיבה? בא הרבי מקוצק ואומר יסוד נפלא. והיסוד הגדול שכותב הרבי מקוצק הוא באמת יסוד אדיר להבין את הדברים.
משה רבינו לא רצה לדון, כי משה רבינו אחז שלבנות צלופחד, גם אם מגיע מבחינת הדין, נחלה בארץ ישראל, כי אם אין בת, אם בן בן נותנים לבת, בארץ ישראל הם לא יקבלו נחלה. למה? כי הגמרא בשבת קוף י"ח אומרת, כל המענג את השבת זוכה לנחלה בלי מצרים. כל מי שמענג את השבת, הוא זוכה נחלה. באות בנות צלופחד ואומרות, אבא שלנו חילל שבת בחטא עומד. אומר משה רבינו, אם בחטא עומד בחילול שבת, אז ודאי שלא מגיע נחלה בארץ ישראל. אם הייתם מבקשים את ה-90 חמורים לובים של אבא שלכם, הייתי אומר שלכם, אתם באות לבקש נחלה בארץ ישראל, אומרת הגמרא, נחלה בלי מצרים רק למענג את השבת, לא למחלל שבת. אמרו לו, רב, משה רבינו, אבא שלנו לא חילל שבת כי הוא רצה לעשן סיגריה. אבא שלנו לא חילל שבת כי הוא רצה ליצוע לים. אבא שלנו חילל שבת כדי לחזק את השבת. לא ידעו ממה מתים. האנשים האלה אמרו שבארץ ישראל צריכים לקיים מצוות, במדבר לא. אבא שלי רצה להראות להם שגם במדבר צריכים לקיים. אז הוא חילל שבת לשמור, אז היה כאן אוויר לשמור. זה כדי לחזק את השבת, לא לפגוע בשבת. אומר להם משה רבינו, אין לדיין אלא מה שאין עברות. באו שני אנשים, ראו מקושש. מאיפה אני יודע שהוא התכוון בלב שלו לחזק את השבת? אני יודע דבר אחד, הוא קושש עצים ביום השבת. אמרו לו, ידעים, אל תעשה את זה. אמר, יודע אני, ואף על פי כן. על פי זה פסקו את ההלכה שלו, שצריכים להרוג אותו, לזכור אותו באבנים. אז מה אתם מספרים לי שהוא עשה את זה לכבודה של שבת? מאיפה אני יודע שעשה את זה לכבודה של שבת? זה בלב שלו. אני לא יודע מה נעשה בלב שלו. מה אני יודע? אני יודע מה ראיתי בעיניים. באו העידו עדים, לכן הרקתי אותו. מה אתם מספרות שהוא התכוון לכבודה של שבת ולכן מגיע לו נחלה? את הלב של האדם רק אחד יכול לדון. מי יכול לדון מה עשה בליבו של האדם? רק הקדוש ברוך הוא. וישב משה ויקרב משה את משפטן לפני השם. אומר, אתה הקדוש ברוך הוא, אתה תקווה. אם זה היה לשם שמיים, אז מגיע נחלה בארץ ישראל. אבל אם לא מגיע, זה לא היה לשם שמיים, אז לא מגיע נחלה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, כן, בנות צלופחד דוברות, הן אומרות אמת. הוא התכוון לשם שמיים, לנו זה לא משנה, הוא קושש עצים, הורגים אותו. אבל למה יעשה? כן, בנות צלופחד דוברות, הן אומרות נכון. הכוונה שלו הייתה לשם שמיים. אם הכוונה שלו הייתה לשם שמיים, לכן הן זוכות לנחלה בארץ ישראל. כך אומר הרב מקוצק להסביר מדוע הוא קירב את משפטה לפני השם. רבותיי, אם ככה נוכל בעזרת השם להבין יסוד נפלא, ובזה נתחיל לסגור קצוות. גם נגיד בעזרת השם. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא, אני רוצה להיכנס קצת יותר לעומק. נשאלת השאלה, בנות צלופחד שאלנו מקודם, מאיפה אנחנו יודעים שהם רצו לירש נחלה בארץ ישראל ולא רצו נדלן? מי אמר לך? שואלים כולם. מכאן שבנות צלופחד רוצות את ארץ ישראל. למה? שנאמר, ככתוב, רוצות נחלה בארץ ישראל, מכאן שבנות צלופחד חיבבו את הארץ. מי אמר לך? אולי בנות צלופחד רצו נדלן? בא הספרי ואומר לך, מתי בנות צלופחד אמרו את הדברים? אומר הספרי, מופריע ביאלקו שימוני, שנת עוד תשע"ג. ותקרבנה בנות צלופחד, אני מקריא את דברי הספרי. כל אדם כשר שעומד בתוך דור רשע זכה ליטול כולו. אם האדם עומד בדור רשע ועומד, זכה ליטור את השכר של כל הדור. נוח עמד בדור המבול, זכה ליטול שכר כולו. אברהם עמד בדור הפלגה, זכה ליטור שכר כולו. בנות צלופחד עמדו בדור המדבר, זכו ליטור שכר כולו. ללמדך, באיזו שעה עמדו לפני משה? בשעה שאמרו ישראל, ניתנה ראש ונשוב המצרימה, אמר להם משה, והלא כל ישראל מבקשים לחזור למצרים, ואתם מבקשות נחלה בארץ הקודש? אמרו לו, יודעות אנו שסוף כל ישראל להחזיק בארץ, שנאמר עת לעשות לשם, הפרו תורתך. אל תהי קורא כן, אלא הפרו תורתך עת לעשות לשם. שואל הזית רענן, מה כתוב כאן? מתי הם באו לבקש כשבני ישראל אמרו ניתנה ראש ונשוב המצרימה? פעמיים אמרו עם ישראל ניתנה ראש ונשוב המצרימה. פעם אחת אחרי שנגזר עליהם במדבר הזה איתם ובשם ימותו, אומרת התורה, אמרו עם ישראל ניתנה ראש ונשוב המצרים, דיברנו על זה שראש הכוונה לעבודה זרה, כך דיברנו בפרשת שלח.
אבל פעם נוספת אמרו עם ישראל ניתנה ראש ונשוב המצרימה. רש"י מביא את זה כאן בפרשה בשם ירושלמי במסכת סוטה. אומר כאן רש"י פרק חבב פסוק י' ג', לאחר שאהרון הסתלק לבית עולמו, באו הכנענים להילחם עם ישראל. הם באו להילחם ועם ישראל נבהל מהמלחמה, ונתנו לב לחזור למצרים. בראש חודש אייר נפטר אהרון, מיד אחרי זה באו הכנענים, הסתלקו ענני הכבוד, באו הכנענים להילחם עם ישראל, עם ישראל נבהל, וברחו לאחוריהם 8 מסעות, חזרו אחורה. באו לוי ונלחמו איתם, ורצו אחרי בני לוי על להחזירם, והרגו מהם 7 משפחות, ומבני לוי מתו 4 משפחות. 11 משפחות מעם ישראל נכחדו במלחמת אחים, כשעם ישראל רוצים לחזור למצרים. עם ישראל חוזר למצרים, שבט לוי נלחם איתם, באות נות לופחד אז למשה רבינו, ואומרות אנחנו רוצות נחלה בארץ ישראל. אמר להם משה, עכשיו נחלה בארץ ישראל? תראו איזה קרבות, כולם רוצים לחזור למצרים, אתם רוצות נחלה? אמרו לו, כן, אנחנו רוצות נחלה. למה? בשעה כזאת, כשכולם רוצים לחזור, אנחנו רוצים לחזרה ללכת לארץ ישראל. אומרים חז"ל, זה מה שכתוב. הלל אמר, אני מקריא לשון החז"ל, בשעת המפזרים כנס, באתר דלת קפיץ קני מיני, ובאתר דלת גוברי נשתדל להיות כבר. במקום שאין קונים, אז תקנה. באו בנות צפחת, כולם רוצים לחזור למצרים. מבחינתם זה ארץ זבת חלב ודבש, לא רוצים ארץ ישראל. באו בנות צפחת ואמרו, תתביישו לכם, ארץ ישראל זה המקום, תן לנו נחלה. אומר הזית רענן, כותב הרמו ביאלקו שימוני בזית רענן, זה בלם את הסחף של כולם לחזור בחזרה למצרים. התנהגותם של בנות צלופחד, 5 נשים רווקות, באו לפני משה, תן לנו נחלה. אומר משה, מה אתם באות? מלחמה עכשיו. במקום שכולם לא רוצים, שם אנחנו קונים את הסחורה. אנחנו רוצות את ארץ ישראל. אומרים חז"ל, מכאן תדע שבנות צלופחד מחבבות את הארץ. אם ככה רבותיי, הגענו להבנת הפרשה הזאת וחיבורה של הפרשה הזאת לימים האלה. בספר אמונת איתך הוא כותב נקודה שאני רוצה קצת להרחיב בה. ישנו יסוד שנקרא אשן, דיברנו עליו כבר כמה פעמים. עולם שנה נפש. עולם זה מקום, שנה זה זמן, נפש זה אדם. דיברנו שהזוהר כותב שביום הכיפורים מתחברים להם 3 הקודקודים של עולם שנה נפש, והר סיני אשן כולו. האיש הקדוש ביותר, הכהן הגדול, במקום הקדוש ביותר, קודש הקודשים, ביום הקדוש ביותר, יום הכיפורים. שם מתחברים 3 הקודקודים. כותב הספר אמונת איתך יסוד עצום. יוסף הצדיק היה בחינת שבת בזמן. מה הכוונה? כתוב בתורה, תבוח, טבח והכן, אומרים חז"ל. מכאן ששמר יוסף הצדיק את השבת בחוץ לארץ, בחוץ על הארץ שמר יוסף הצדיק, שנאמר תבוח, טבח והכן, הוא הכין את השבת עד שלא ניתנה מצוות השבת. נתן לה הקדוש ברוך הוא שכרו, ומה השכר שניתן לו? בשעה שהנשיאים הקריבו את הקורבנות, אומרת התורה בפרשת נשא, ויהי המקריב ביום השביעי, מי הקריב? הנשיא לבני אפרים הקריב ביום השביעי. למה הקריב ביום השביעי? הנשיא היחידי שחילל שבת בקורבן יחיד, מי היה? שבטו של יוסף, הוא זכה. למה? אמר הקדוש ברוך הוא, יוסף שמר על השבת במצרים, יזכה הבן שלו להקריב קורבן יחיד בשבת. יוסף שמר את השבת. תשימו לב לנוסח שכותב התרגום יונוס בן עוזיאל. צלופחד יצא לקושש, לא כתוב צלופחד, יצא אחד מבני יוסף לקושש עצים. יוצא שיוסף הידר בקדושת השבת עוד בחוץ לארץ. אם קדושת השבת של יוסף השפיעה בחוץ לארץ, השפיע הדבר על צלופחד הבן שלו. הנכד שלו הוא צלופחד. צלופחד כאב לו את כאבה של שבת. אנשים לא ידעו שמחללי המות יומת. הלך צלופחד ומסר את הנפש שלו, ומסר את העולמות שלו בשביל קדושת השבת. אז כשם שיוסף שמר אותה במצרים, תבוח טבח ואכן, עשה את זה צלופחד במדבור.
יש, אומר הספר אמונת איתך, שבת בזמן, יש שבת באיש ויש שבת במקום. שבת בזמן זה יום השבת, שבת באיש זה צדיק, אומר הזוהר הקדוש, הוא בחינה שבס. אבל יש בחינה של שבת במקום. בחינת השבת במקום, ארץ ישראל בחינת שבת. כשם שיוסף שמר את השבת, ויוסף בחינה צדיק, צדיק יסודו יום זה יוסף, ובחינה שבס, הוא שמר את השבת בחוץ לארץ, תבוח טבח ואחינו. צלוף חד בין ארץ ישראל למצרים, שם הוא קידש את השבת. בנו צלוף חד, ביקשו את השבת מבחינת המקום. מה זה שבת מבחינת המקום? זה ארץ ישראל. אם ככה רבותיי, הבנו מה הפרשה הזאת פותחת את תלתא דפורענותא, והיא מתחילה את ימי בין המצרים. בנו צלוף חד לימדו אותנו שלזכות בארץ ישראל זוכים על ידי שחושקים בה. אם בנו צלוף חד לא היו מחבבות את ארץ ישראל, הם לא היו זוכות. אמרו, עזוב ארץ ישראל. אם הם באו ואמרו, תנה לנו נחלה, רוצים את ארץ ישראל, מחבבים את ארץ ישראל, זכו לארץ ישראל. רבותיי, אם ככה נוכל להבין יסוד נפלא ביותר. ידוע לכולם שמה שנגזר לדורות, שהלילה הזה הוא בכייה לדורות. אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה לדורות. שנאמר, ויבכו העם בלילה ההוא. בכו, אמר הקדוש ברוך הוא, סתם! על הבכי הזה תבכו, כמה פעמים כבר בוכים? 2,000 שנה אנחנו כבר בוכים על חורבן בית שני. בכינו 70 שנה על חורבן בית ראשון. על מה? כי בכו בלילה הזה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חנם, נקבע בכייה לדורות. דוד המלך, מה הוא אומר דוד המלך? שהסיבה שבכינו והסיבה שנגזרה עלינו הגזרה, אומר דוד המלך בתהילים, וימאסו בארץ חמדה. ארץ חמדה, מאסו בה! אם אתם מועסים בה, אומר הקדוש ברוך הוא, תבכו לחינם. כל הבכי הזה יהיה, 2,000 שנה כבר בוכים. אני רוצה ברשותכם להקריא קטע עם מה שכותב לנו, מה שכתוב בקוזרי, להסביר את הדברים. והקוזרי הזה באמת יהיה לנו חלק להסביר את העניין. כותב הקוזרי, מאמר ה' פרק חבזיין. זאת אומרת, ירושלים לא תיבנה, כי אם אשר ישתוקקו אליה בני ישראל, תכלית התשוקה, עד אשר יכוננו את אבניה ואת אפרה. בית המקדש לא ייבנה, כותב הכוזרי, עד שבני ישראל לא ישתוקקו, כך אומר דוד המלך, שנאמר, אומר דוד המלך בתהילים קובד, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לכן אינה כי בא מועד. מתי? כי רצו עבדיך את אבניה ואת אפרה יכוננו. שתרצו את ירושלים, שתרצו את בית המקדש, הוא ייבנה. מה זה לא רוצים? רק לפני שעה התפללנו מהרי, ותחזינה עינינו. רק לפני שעה בכינו בני ירושלים עיר הקודש. מה, אתה לא רוצה בניין ירושלים? בטח רוצים. אז מה זה ירצו עבדיך? כותבים רבותינו שכל התפילה שלנו כצפצוף הזרזיר באלמה. אתה באמת מתכוון לבני ירושלים? אתה באמת מתכוון לבתחזינה עינינו? יגידו לך, שמע, המשיח בא בשבוע הבא, אומר, תעזוב שיבוא אחרי החגים, אני עכשיו לחוץ. אחרי החגים, יולי-אוגוסט, כבר תכננתי נסיעה בחייך, מה? תשאיר את זה לאחרי החגים. אתה מתכוון באמת שאתה רוצה, כי רצו עבדיך את אבניה? כמה דמעות הורדת בשנה האחרונה? כמה באמת אמרת, ריבונו של עולם? אני ברוך השם מרחיב, עשיתי שיפוץ, החלפתי ב-20 שנה שאני גר בבית, 3 פעמים קרמיקה, פעמיים צפות, 8 פעמים מסגנים. ריבונו של עולם, לכולם יש בית, לכולם יש כיסא. אתה היחידי שאין לך בית ואין לך כיסא. כי יד על כס קם מלחמה להשם ועמלק. אל שמו שלם ואל כיסו שלם, אין ביס המקדוש. אומר לנו, תדע לך, כותב הכוזרי, כי רצו עבדיך את אבניה, אם לא ירצו לא יבוא. כותב החרדי מפרק נונטט, כותב רבי אליעזר הזיקרי, צריך כל איש ישראל לחבב את ארץ ישראל. ולבוא אליה מאפסי הארץ, בתשוקה גדולה, כבן אל חכימו, כמו בן שרץ אל האמא שלו. כי תחילת אבוננו, מה התחיל החורבן? מה תחילת החורבן? שנקבעה לנו בחייה לדורות יען, מאסנו בה, שנאמר וימאסו בארץ חמדה. ובפדיון נפשנו במהרה, כתיב, כי רצו עבדיך את אבניה ואפרה יכוננו.
אתה תקום תרחם ציון. במה ייבנה בית המקדש? ייבנה בית המקדש ברצוננו לראות את בית המקדש. השאלה כמה רצו עבדיך את הבניה, כמה אנחנו באמת רוצים. כותבים המפרשים, האמת היא שזה רמוז גם כן, מופיע גם ברמז בפני יהושע. אומרת הגמורה במסכת כתובס קוף י' א', אומר הבלוסור, כל הדר בארץ ישראל שרוי בלא אבון. מי שגר בארץ ישראל שרוי בלא אבון. נו ברוך השם, כולנו גרים בארץ ישראל, וכולם גרו לפני החורבן בארץ ישראל, והיה חורבן. עם כל הגר, מי שגר בארץ ישראל שרוי בלא אבון, שואלים המפרשים, אז איך עם ישראל גלו מהארץ? הרי כל מי שגר פה שרוי בלא אבון. כותבים המפרשים תשובה פשוטה מאוד. כל מי שגר פה, וגר פה כי הקדוש ברוך הוא ציווה לגור פה, כיוון שהוא משתוקק לארץ ישראל, הוא שרוי ללא אבון. אבל אחד שגר פה ולא מחשיב את ארץ ישראל, וארץ ישראל לא חשובה בעיניו, וארץ ישראל לפניו למרמס, הוא מבזה את כבודו של ארץ ישראל, מבזה את קדושת ארץ ישראל, השבת בשבילו זה חולין. אדם כזה אין לו מה לחפש בארץ ישראל. ארץ ישראל לבחינה שבס, זה הבחינה שלה. ארץ ישראל בחינת שבת, ואת השבת מנסים לעקור בארץ ישראל שהיא בחינת שבת. בנות צלופחד השתוקקו לארץ ישראל, הם ביקשו, תנה לנו אחוזה. רבותיי, אני רוצה לסיים במדרש שכבר הבאנו אותו כמה פעמים, גם אם נאמר אותו 50 פעם, אני מתרגש כל פעם מחדש מהמדרש הזה. המדרש מופיע בספר, בשיר השירים, על הפסוק נגילה ונשמחה בך. אומר המדרש, מעשה בזוג שהיה גר בצידון 10 שנים, לא עליהם ילדים. באו אצל רבי שמעון בר יוחאי ואמרו לו, אין לנו ילדים 10 שנים, מה אתם רוצים? אין להם 10 שנים, רוצים להתגרש, אולי כל אחד יתחתן עם מישהו אחר, אולי להם ילדים. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, בבקשה, אפשר, כל אחד יכול להתחתן עם מישהו אחר, אבל יש לו תנאי, כשם שהתחתנתם בשמחה כך תתגרשו בשמחה. איפה מצאנו כזה דבר, להתגרש בשמחה? יש כאלה דברים. אם רבי שמעון בר יוחאי אומר להתגרש בשמחה, מתגרשים בשמחה. איפה התחתנתם? כתר הרימון. בבקשה, תזמינו את האולם הקטן של כתר הרימון, 250 איש, תעשו גירושין, הגירושין יהיה לפני השקיעה. תביאו תזמורת, 5 כלים, יהיה שמחה בשעה שתיתן לה את הגט, התזמורת תתחיל לשיר, שים אתו ומה זה טוב, ברוך השם, יהיה חגיגה גדולה. ילכו, ישמחו, ילכו הביתה. הלכו להזמין אולם, שלחו הזמנות, במקום כתוב, החופה תתקיים, הגט תתקיים, ברצות השם, מרצה השם יתברך, 6:30 לפני השקיעה, ברוך השם, שעה טובה ומוצלחת. שמעתי מהרב גלינסקי, הוא אמר, הכל היה כמו בחתונה, רק היה שינוי אחד בהזמנה, לא היה כתוב, בתת השם שמחה במעונכם, נשיב לכם כגמולכם. זה על הזה לא היה כתוב בהזמנה. חוץ מזה, אותו הזמנה, אומר רב גלינסקי, אותו דבר, ברוך השם. הגיעו לחתונה, הגיעו לגט, ניגש הבעל לאשתו ואומר, תשמעי, ברוך השם, חיינו באושר, 10 שנים, לא זכינו להיפקד, יש לי בקשה. לכי הביתה, איזה חפץ טוב שאת רואה את יכולה לקחת בשבילך. כנראה שהוא היה טייקון, הוא היה אדם עשיר, כנראה שהיא באה משפחה ענייה. הוא הביא את הכל, אומר, בבקשה, לכי הביתה, תקחי, אם את רואה משהו, את רוצה את התמונה של אמא שלי עליה שלום, את יכולה לקחת, שיהיה לך מזכרת. את רוצה, קחי את החוט מעריך, את רוצה, תקחי מכונת כביסה, קחי מה שאת רוצה, מיקרוגל, קחי הכל, ברוך השם. אומרת אשתו, בסדר גמור. ניגשת אשתו לאחד המלצרים, אומרת לו, תעשה טובה, יש לך כאן בקבוק שיבה סריגל, קח את זה ביחד עם סודה. בעלי אוהב לשתות, אמנם כוסיות קטנות, אבל עכשיו הוא יהיה בגדול, לכבוד הגט, תן לו בגדול עם קצת סודה. והוא שותה עוד כוס, אומר למצר, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, לכבוד האירוע, אומר, די, לא חשב, נגמר, קח תשתה, נותן לו עוד אחד ועוד סודה, וזה, מתחילים לרקוד גם כן, לא רק שיש סודה שקופץ, עוד, ברוך השם, גם קופצים ביחד עם הסודה. אחרי 15 דקות, הוא לא יכול ללכת 1 מטר ישר, הוא לא, כל הפסים של הכביש, הכל עקום, בקיצור, הוא לא יכול ללכת, הולך ליפול. אחרי 10 דקות, הפילו לו הרצפה, השכיבו אותו שם, גמרו לאכול, אין 7 ברכות, גמרו הביתה, השאירו אותו שם. באים המלצרים, רוצים לעשות ספונג'ה. הרקלה, איפה לפנות את זה? לאיפה לפנות? לבלינסון, לשם רבינו, תגידי לאיפה לפנות? לא, תעמיסו את זה, יש אלונקה פה בחדר ריחות. הבאתי אלונקה, שימו אותו, תביאו לבית של ההורים שלי. 4 מלצרים, תמורת 400 שקל, מוכנים לפנות אותו, צועדים איתו ברגל, מעלים אותו קומה שנייה, משכיבים אותו בסלון. חביבי, ההוא בחור יושב מ-11 אמיר אלה נוחרי בשוס 1 עד 8 בבוקר, בלי שום הפסקה באמצע לפרסומות. צ'ק! 8 בבוקר! הוא מתעורר 8 בבוקר! ביובוי! פותח את העיניים, רואה את אשתו מול העיניים וחמותו נמצאת במטבח. מה עושה פה? איך? אתמול התגרשנו, איך הגעתי פה? מה קרה? אומרת לו אשתו, אדון יעקב, תירגע, תירגע, מה קרה?
אבל התגרשנו, איך הגעתי לפה? אומר, כן, אבל אתה אמרת לי אתמול, שאם אני רואה חפץ בבית, שאני רוצה לקחת, חפץ טוב, אני יכולה לקחת. חיפשתי בכל הבית, ולא מצאתי בכל הבית חפץ טוב חוץ ממך, אז לקחתי אותך. כך אומרת האישה. חזרו בחזרה לרבי שמעון בר יוחאי. אירוע כזה של גט, כזה סיום. חוזרים בחזרה לרבי שמעון בר יוחאי. אומר לו, רבי, תשמע מה היה. גם ה30,000 שקל לכתר הרימון ורוצים בחזרה להתחתן. נו, מה עושים? אומר לרבי שמעון בר יוחאי, תתחתנו ואני מבטיח לכם להיפקד. התחתנו ונפקדו. התחתנו וברוך השם נפקדו בילד. אומרת הגמרא, אומר המדרש. בוא נקרא את המדרש בפנים. הלכו אצל רבי שמעון בר יוחאי, עמד והתפלל להם ונפקדו, אומר המדרש. ועלו דבור עם קל וחומר, ומה עם בשר ודם, שאמר לבשר אדם שכמותו, אין לי חפץ בעולם טוב ממך, נפקדו. ישראל המחכים לישוע עשה שם בכל יום, אם נאמר לקדוש ברוך הוא, אין לנו חפץ בעולם, חוץ ממך, על אחת כמה וכמה שניפגד. מתי הייתה בקשה אחת? מתי בכינו פעם אחת תחייה אמיתית על ירושלים? מתי בכינו מריבונו של עולם? אין לנו בעולם חפץ חוץ ממך. מתי אנחנו צועקים את זה? שמישהו לא מרגיש טוב. אדם נמצא מחכה לסיום של ביופסיה. שיבוא תשובה, הוא מתחיל לבכות עולם ריבונו של עולם. אין לי חוץ ממך! אין לי! מתי נזכרת שהגיע ביופסיה, פתאום אין לך חוץ ממך? באו אליו, אני יודע מה שכנסה פשיטה על העסק. פתאום אין עוד מלבדו, מרים עיניים, פתאום אין עוד מלבדו. עד אתמול הוא היה פופאי גדול בעסקים, פתאום אין עוד מלבדו. מה קרה? מס הכנסה, בטח אין עוד מלבדו. רק אין עוד מלבדו. באים חז"ל ואומרים לנו, דע לך, מתי אתה? אל תחכה לשעת צרה. תגיד לקדוש ברוך הוא, אתה אבא שלנו. אין לנו חפץ חוץ מבית המקדש. אם זאת תהיה התפילה שלנו כבנו של בנות צלופחד, אמרו, תנה לנו אחוזה. הבקשה שלהם הביאה להם נחלה בארץ ישראל. אם כך נבקש מהקדוש ברוך הוא, אין לנו חפץ בעולם חוץ ממך. היא רצון שניוושע במהרה, במהרה בימינו אמן ואמן.